אנשים, היום אנחנו כאן בסרטון חדש. כפי ששמתם לב, היום לא יהיה סרטון של הברולסטארס. אם אתם רואים, יש סיבה שנבוס בבקדים יפים וסידרתי את השיער. היום הייתה לי יום הולדת, סליחה שלא העליתי ולוג, נכון שסיפרתי לכם על זה, בסוף לא היה לי זמן. אז היום אנחנו כאן בשביל משהו אחר. אוזניות זה אקסטרה בס אייג' איר און סטרו הדפונס. נתחיל. אוזניות לבנות של גיימרים, די יפות. יש כאן דרך לחבר אותם. אז זה כל הסרטון היום. כמובן שאחרי זה אני אעלה לסרטון חדש עם האוזניות. תגידו לי איך שומעים אותי, אם יותר טוב, לא טוב, רגיל, לא שומעים אותי בכלל. גם הם די מתפתמות ראשים. למשל ככה אני שומע את עצמי יותר חזק. וככה אני כמעט ולא שומע את עצמי. אז זה כל הסרטון היום. אם אהבתם, אל תשכחו לתת בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל כפתור הפעמון. ובינתיים, ביי.